פיורד הצר בנורווגיה. מפליגים בפיורד נראה. מפלגה של שעתיים, לאורך הפיורד. השמיים מעוננים, רוח חזקה בסיפול העליון. ממש. אבל על המים לא רואים כמעט כלום. הכל חלק, חלק. וחוץ מקצת גלים שעושה המעבורת שלנו והספינה שחוצה את דרכנו, הכל נראה כמו מראה. הדבר היחידי שמשתנה זה הצוקים שנופלים לתוך המים. ממש נופלים לתוך המים. מכל זווית שמצלמים זה יפה. יש שלג למעלה. אז בכל מיני מקומות רואים מפלונים ונחלונים שנופלים לתוך המים. פשוט יפה. בשלב מסוים עושים פנייה חדה ימינה, עוזבים את פיורד נרי ופונים לפיורד אחר שרק במפה הצלחנו לראות שקוראים לו אולה אוסף פיורד, שזה לא ממש משנה. בשבילנו הוא יפה כמעט אותו דבר. אנחנו בעצם אפילו לא מבדילים בין זה ובין הפיורד הקודם.